בואו סרטון באופס, היום אנחנו משחקים עוד אפייטי פרייזט ויצא לנו את מגי. אני לא משחק במשחק הזה, הייתם שואלים אבל אתה מה לסיור בבולים, אז מה קורה? אז בעצם היה לי סרטונים מוכנים ולא אלה, בעצם לא ציימתי סרטון במשך 4 ימים שלמים, היה לי בעיה עם המחשב ובגלל זה יש לי את הסרטונים, תמיד אני בעודף של סרטונים במקרה שיהיה זה ויהיה זה, אז ככה אני יודע ככה אני מוכן לעלות קצת טובים כל יום, ובאמת זה ככה יוצא שאני מעלה סרטונים כל יום ואני מאוד שמח בכך, כי ממש אני ממש נהנה לעלות סרטונים וכן, כמו שאתם רואים, גם כאלה שיש שתי סרטונים, זה בעצם שאני מעלה סרטונים, אני מצלם הרבה ואין לי בעיה לעלות פעמיים, אז אני מעלה בשמחה רבה ובכיף, וממש אתה יודע להצלם. אוקיי, פה אמור להיות אייטם, עכשיו אנחנו בקודמת, משהו טוב במטאפ, וזה חר ירוק, חר ירוק, חר ירוק. טוב, מקווה לטוב, מקווה לטוב. מה זה? אוקיי. אוי, מה קורה? טוב, הוא בוס יחסית קל, צריך להתנהג בזהירות מולו. אין לי בעיה לקחת את זה מי, כך שכבר ימות. אם יש רעשי רקע אני מצטער, כמו תמיד, תמיד יש רעשי רקע לרוב. מה שאני אוהב זה שיש מין בר כזה, שנגיד בוא נחכה שהוא ילך כאן, שהוא רואה מגידות וחזרתי. נזכר על זה, הוא ריבנת בדיוק מה שאמרתי שיש רעשי רקע והכל. טוב, בוס, זה קצת קשה להיות נגד הבוס הזה שאין לי דמג' טוב, אבל נסתדר, אין לי בעיה גם להשתמש בלב הזה. זה ייקח זמן, יש לי דמג' מאוד גרוע, סוף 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 ספיד אפ, בונה זה ככה, זה מה, זה דבר אם יש משהו שלא רציתי, ממש ממש זה זה. אוקיי, אנחנו לא צריכים את זה בינתיים, אין לנו גם קצת זה כדי לפתוח ככה ש... באמת, באמת להביא לי בוס כזה עכשיו, אתם מציינים, גם הרעשי רקע, פשוט נוראי, פשוט נוראי. אני אגיד אם תעשו על סאב, אני ממש יריד. אין לי ממש מה לעשות. חוץ מלבכות. אוקיי. ציפיתי שהוא יתפוצץ קצת. עכשיו פשוט שהוא ישים את הזר, אז אני אראה את זה עליו, אבל אני לא מצליח לראות את זה. זאת הבעיה. אין לו הרבה חיים, אז צריך... אפשר להגיע אליו בכלל. אוי, דבר. חיים, חיים, תלך. זה לא ממש טוב, ואנחנו ב-Course of the Unknown, שזה בעצם שאנחנו לא יכולים לראות את המפה שלנו, וזה גם מבאס, אבל זה בסדר. שאני יותר בבואה זה שאין לי דמג אפ, זה משהו שאני יותר בבואה, אז יובל, זה היה קרוב שלנו, מאוד מאוד קרוב. אוי, זה היה ממש קרוב, אני לא מקבל משהו כבר. קדימה, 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 קדימה. שינוקים, יאללה. אוי. נוק טוטלי במשחק הזה. נוק טוטלי פשוט. אבל בסדר, לאט לאט. לאט לאט. אוקיי, אנחנו כמובן נפוצץ בתקווה שזה פוצץ גם אותו לא. וזה גם קורה לי לכם, כי אני גאון שלו זז. אוקיי.
לא, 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 תראה בי. לא, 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 לא. דמת, אף, דמת, אף, דמת. אוי, אוי, כמה זה יכול להיות, אין זה יכול להיות יותר גרוע, או מה אני לא מבין. יש משהו שאני לא מבין, זה קבור. יש פה את שני מראים עליי, נופת רחמים לפחות. אוקיי, נראה. אוי, זה גרוע. אחד הבוסים עשויים עליי, אם לא. מה זה אתה חפלה הזה עושה בכלל עושה את זה? סתם מסתובב. אני לא בזה. אני לא בזה. דמק, סתם אני לא עושה כמו, תביאו לי דמק, אף משהו לא רבוי שזה. קיבלנו, HPR, איזה יופי, מטורף. אין לי מושג איך אני מקבל פה דמג' יקרה לחלוטין חצי לב שאני רוצה. איזה נוב אני, איזה נוב. אוקיי, זה גרוע יותר גרוע פה. מה זה ארומו מפעס הזה? באמת זה חדרו ממחים לבחים שלי, תיבה אליהם פה. באמת, פה ניקח לפה, ניקח גם את הלב בדרך. וניקח את הלב. צריך הכל הרבה של את זה, סליחה, באמת. היינו בחדר, סליחה לכל הרעשי חשוב, אני נראה לי מוזיקה ככה שלא תשמעו את זה או שתשמעו את זה פחות וזה אומר מוזיקה, אני לא יודע, כבר כבר וחזרתי, מצטער על זה.
כן, או, יש פה, אם אני חושב, לא שמתי לב. יש לנו עוד סיכון לנצח את הבוס הזה. סיכון קטן, אבל יש פה. טוב, שמור, זה אחלה של בוס, להילחם, הוא לא כזה חזק, אבל צריך להיות מאוד מהיר נגדו. אם אתה מהיר, אתה יכול לנצח אותו בלי לא להיגניש. אני מצפה לדיל בדיוק הבא, ואני אהיה מסופק. קדימה, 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 קדימה. אוי. קדימה. אין דיל בדיוק הבא, נצח לי, ו... למה? אין דיל בדיוק הבא. מה? איזה נוק. איזה נוק. תכף בוא נשתמש בזה. אני כל כך עכשיו להתפרפר פה. וואו, וואו, תראו את הנוקיות. את הנוקיות. טוב, עשיתי בזה הרבה זמן. כמעט שבוע, ככה ש... לא כמעט שבוע, אבל... הרבה ימים שלו. זה אני יכול לעשות לעצמי דבר. עכשיו זה סיפור ארוך להגיע עד לשם, אבל... אוקיי, זה אחלה של חדר. אם אני מפוצץ את זה... אוקיי, זה נחמד. אני אשמיע אותו קצת קוראים. וחזרתי עם פטר על זה. כבום, יש, זה מה שציפיתי. זה מה שציפיתי. יאללה, פתח. אנחנו כמובן ניכנס לשור. אין לנו מה להפסיק. קדימה, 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 קדימה. ולא יכול, למה אני כזה נוב? אני פשוט לא יודע. פשוט לא יודע למה עשיתי רע בזה שאני כזה. וכן, גם נוב וגם למטה. הוא יורה? לא זכור לי שהוא יורה. בטח יביא לי אלפה. מה הוא עושה כאן? נראה שאלפה. זה לא משהו שאני רוצה, אבל... מה אני אעשה? לפחות שהוא פוגע בי, הוא מביא כסף ככה שזה נראה. קדימה, קדימה. אפילו לא אלפה. אנחנו עומדים להפסיד את זה. יאללה, תודה שצפיתם, תודה שנהייתם, תודה רבה, יאללה ביי.